המחאה הישראלית ברחובות נגד המלחמה עלתה בסוף השבוע מדרגה. עשרות פצועים ועצורים בעקבות ההפגנות בערים הגדולות ברחבי המדינה מלמדים על מציאות חדשה אלימה הרבה יותר מבעבר. בשמאל טוענים לפגיעה בחופש להפגין ולסתימת פיות, בימין טוענים לעליית מדרגה בבוגדנות השמאל. המשטרה מצידה ממשיכה לתגבר כוחות כתוצאה ממחדלים שהובילו לאלימות כלפי מפגיני השמאל, ערבים ויהודים. לא בורח, לא פוחד, נגד מלחמה צועד! איך מסתכלים עלינו בעולם? תסתכל פה, מפה, לכל העולם זה הולך. ובשעת מלחמה, כשבאמת חיילים של כולנו נמצאים שם ומגינים עליהם וגם על הדמוקרטיה, זה מראה לא מלבב, ואסור היה שזה יקרה. אני מבין שקשה לאנשים לשמוע דברים קשים נגד המדינה שלהם, ודווקא בזמנים קשים צריך להיות יותר סובלנים ולשמוע קולות אחרים. אצלנו, ואחר כך הורגים אותנו! על מה אתה מדבר? אנחנו רוצים שאף אחד לא יסבול. אבל מי מתחיל? אני גרה בישע! היא באה לפה מעוטף עזה, היא תחת הפצצות, היא סובלת. היא באה כדי להגיד לנו שכואב לה. ואני רוצה להגיד לה שאנחנו איתה. כלומר, אנשים צועקים סיסמאות שאומרות את השמות של הערים בעוטף עזה, כי הלב שלנו יוצא לאנשים שם שסובלים מהפצצות. אנחנו רק אומרים שהדרך היא דרך אחרת. יש אפשרות לחיות בביטחון בלי לעשות מבצעים צבאיים ופשעי מלחמה. זאת אפשרות שאנחנו לא שומעים עליה וצריך לשמוע עליה. ממשלת ישראל של בנימין נתניהו היה לה מספיק שנים לצאת ביוזמה מדינית ולדאוג שיהיה כאן שלום. היא מגינה על עצמה בכיפת ברזל, היא צריכה להגן על מדינת ישראל ועל המזרח התיכון בכיפת ברזל מדינית. בזמן מלחמה שוטפים את המוח לכולם, ואני רוצה לשמוע את הקולות האחרים, ואני רוצה להשמיע את קולי למרות שאני זקנה מאוד. פעם מפלגת העבודה הייתה יוצאת להפגנות נגד המלחמה, היום אפילו מרץ אני לא כל כך רואה פה. נכון שזו מדינה דמוקרטית, אבל שבאים ואומרים צה"ל ארגון טרור, נמאס מהם. במדינות אחרות, כמו בסוריה, שילכו להפגין שם, נראה אם אסד לא היה מוריד עליהם איזה חבית נפץ. כאן, הצבא הכי מוסרי שיש לנו בעולם, ובאים כאלה חולרות, ופשוט מדברים ואומרים מה שהם רוצים. בדמוקרטיה, אנשים שלא מסכימים עם השלטון, יש להם זכות מובנית לומר את זה. ובחיפה, הפגנות משותפות של יהודים וערבים נגד המלחמה עוררו פעילי ימין לאלימות קשה כלפי המפגינים. זרקו עלינו אבנים, זרקו עלינו בקבוקי זכוכית, זרקו עלינו בקבוקי מים מלאים. אני מודאגת מזה שיש פה מחנה שחושב שלבן אדם שחושב אחרת אסור להביע את עמדתו. ואני יותר מודאגת ממה שהמשטרה עשתה אתמול. המשטרה נתנה לימין להשתולל בצורות שאסור היה לתת לו להשתולל. אחרי האבן הראשונה היה צריך להפעיל את התותח מים, לא אחרי 3 שעות. עלה בדעתי, כאילו מי זהו שאני ערבי וידעו שאני ערבי, זה כאילו מה יעשו לי, מי יעשו לי לינץ', לא יעשו לי לינץ', כאילו, וזה היה ממש מפחיד וראיתי את המוות בעיניים. ובעולם, לצד תמיכה בממשלת ישראל, התקיימו גם הפגנות נגד הממשלה. להחרים את ישראל, לשחרר את פלסטין, ישראל ונתניהו טרוריסטים, אלו מקצת הקריאות שהשמיעו כ-3,000 מפגינים ערבים ואירופאים בהפגנה שהתקיימה ביום ראשון באמסטרדם. המפגינים דרשו כי הכוחות הישראליים יסוגו באופן מיידי מהרצועה. הפגנות דומות התקיימו גם בבריסל, בלונדון ובפריז.